שלום וברכה מוריי ורבותיי, ערב שבת שלום, שבת פרשת משפטים ופרשתנו. עבד עברי לאחר 7 שנים היה אמור לעזוב את העבודה אצל הבוס ולחזור לרעייתו וילדיו, אבל הוא אומר, אהבתי את אדוני, את אשתי ואת בניי, לא אצא חופשי. מה מצווה אותנו הקדוש ברוך הוא מהתורה הקדושה? אומר הקדוש ברוך הוא, והגישו אדוניו אל הדלת או אל המזוזה, ורצה אדוניו את אוזנו במרצע ועבדו לעולם. למה צריכים לרצוע את אוזנו במרצע? אומר הקדוש ברוך הוא, אוזן ששמעה בהר סיני, כי לי בני ישראל עבדים, עבדיי הם, ולא עבדים לעבדים, והלך ובכוח רוצה לארגן לעצמו בוס אחר, תרצה אותה האוזן. כלומר, אומר לך הקדוש ברוך הוא, יקירי, אני הבאתי לך חיים מדהימים ויפים, חיים בלי בוסים על הראש. חיים שבהם אתה הבוס של עצמך ועושה את מה שאתה מבין שנכון לעשות. מותר לך לעבוד אצל מישהו, מותר לך להיות כפוף למנכ"ל, אבל בפועל יש לך את הדעה העצמית שלך ואתה יודע מה נכון לעשות ועושה אך ורק את הדברים הנכונים. לעבד אין זכות בחירה, לעבד אין זכות לקבל החלטות לגבי היום-יום שלו. עבד לא יכול לקבוע איתך מה יקרה בשעה הקרובה, כי בשעה הקרובה ייתכן והאדון יקרא לו למקום אחר. אם אתה בוחר לעצמך אדון אחר, הרי שבמילים אחרות אתה אומר לקדוש ברוך הוא, אני מעדיף אותו ולהיות ראש קטן ולא אותך בתור הבוס הגדול, שבידי יישאר כושר ההחלטה. אומר לך הקדוש ברוך הוא, זה לא בן נאמן. לבן כזה אני מבקש לרצוע את האוזן. גם בימינו ישנם עבדים. כל אחד בוחר לעצמו את החיים הפרטיים שלו. אין לך בן חורין אלא מי שעוסק בתורה. אתה יכול לבחור להיות עבד לכסף, עבד לבוס, עבד לסובבים אותך, עבד לכבוד, עבד לתאוות. אתה יכול גם לבחור להיות אדון. להשתמש בכל הדברים הטובים שהקדוש ברוך הוא העניק לנו בעולם הזה, אבל לזכור שאתה האדון, אתה הבוס, אתה הוא מקבל ההחלטות מה מותר לעשות ומה אסור, מה נכון לעשות ומה לא נכון, ורק בצורה כזו לנהל חיים של בן חורין אמיתי. ברכת שבת שלום וברכה מילים מכל צוות החיזוק היומי העולמי האוהב, מעריך, מוקיר, מעריץ ומה לא, וברוכים תהיו.